שלום לכם, אנחנו החדשות איתכם עם כל הסיפורים המעניינים והכותרות של היום. הנה. אחרי הפסילה הדרמטית של חבר הכנסת עמיחי שיקלי אתמול, מרתון הדיונים על פסילת בל"ד ורע"מ נמשך. הוריקן איאן מכה בעוצמה בחופי פלורידה, יותר משני מיליון נותרו ללא חשמל. וגם הקרב על הקרמבו. יוניליבר מאיימת לעצור את הספקת המוצר הפופולרי אם לא תאושר עליית המחירים. שוב שלום לכם, אתם איתנו כאן עם החדשות. הרבה נושאים לפנינו, כפי שראיתם בכותרות, ועוד ועוד ועוד. אבל אנחנו פותחים עם הסקר, כן? עם הסקר של מאקו וערוץ כנסת, ואומרים עכשיו שלום למנחם לזר. שלום מנחם. שלום וברכה. טוב, אז נתחיל כבר עם תוצאות הסקר שלנו, נעבור עליהם ככה בקצרה. אז אנחנו רואים כבר את הסקר. אז הליכוד עם 32 מנדטים, יש עתיד עם 24, הציונות הדתית עם 13, המחנה הממלכתי עם 12, ש"ס עם 8, יהדות התורה 7, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, ישראל ביתנו עם 6, מרץ 5, גם העבודה עם 5, חדש תעל עם 4, ורעם עם 4, מי לא נמצאת? אנחנו לא רואים אותה, הנה אולי נוכל לראות אותה כבר עכשיו, את הילד שקט, שהיא כמובן לא נמצאת, הנה, לא עברו את אחוז החסימה, אז כמובן שיש לנו את הילד שקד. יש לנו גם את סמי אבו שחאדה עם בלד, שגם הוא בחוץ. זליחה גם. הוא קצת מתחזק, סמי אבו שחאדה, ננסה לברר עוד מעט איתך מנחם מה זה אומר, והנה שאר הרשימה לפניכם. עכשיו בואו נראה את מפת הגושים. 60 לתומכי נתניהו, 56 לקואליציה היוצאת, חדש תעל על המדוחה עם 4 מנדטים, וכאמור, שוב, אין ממשלה. טוב, מנחם, בוא נתחיל ראשון, ראשון, אחרון, אחרון. אין שינויים משמעותיים במפלגות הגדולות. אין ממש שינויים. אנחנו רואים ירידה של מנדט לליכוד שעובר לציונות הדתית, ולכן הגושים עצמם לא משתנים. גם בסקטור משבוע שעבר היה את אותו נתון של 60 מנדטים לגוש תומכי נתניהו ו-56 למתנגדיו. לא רואים שינוי בעניין הזה, במפה, מבחינת הסקר הזה הוא סטטי, הוא דומה ממש, כמעט זהה לסקר הקודם. כן, ממש כך. בוא, עכשיו נתקדם במורד התוצאות. קודם כל, הציונות הדתית עם תוצאה מצוינת מבחינתה, גם היא שומרת על כוחה משבוע אל שבוע. אבל בוא נלך באמת למה שקורה בירכתי הסקר שלך, ובכלל במערכת הפוליטית. שתי מפלגות מעניינות, גם הבית היהודי וגם בל"ד, שתיהן לא עוברות. בל"ד קצת מתחזקת, אתה יכול להבין מדוע? בל"ד קצת מתחזקת בגלל איזושהי עלייה בשיעור הנכונות להצביע במגזר הערבי, אנחנו רואים את זה בשבוע האחרון, לא רק בסקר הזה, ויכול להיות שיש שם איזושהי תנועה והדברים האלה משפיעים, ובל"ד אכן בסקר הזה מתחזקת, אבל שוב, במספרים קטנים כמו שאנחנו מדברים באחוזים האלה, זה יכול להיות גם תנודות סטטיסטיות, צריך להמתין ולראות אם יש פה משהו מעבר לזה. עכשיו, איילת שקד מדברת על כך, זו טענה שלה, מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב, שיש לה בסקרים שלה הפנימיים 3 מנדטים, ושיש עוד 3 מנדטים שממתינים לראות מה קורה, והם לא מצטרפים בגלל שהם מפחדים לאבד את קולם. אתה רואה משהו מהמגמה הזאת, מה שהיא אומרת? כן, בסקרים אנחנו רואים יציבות. בסקרים אנחנו רואים נתון יציב. גם בסקר הזה, אם אנחנו משווים אותו לסקר של שבוע שעבר, אין שינוי של ממש במצבה של איילת שקד, היא נשארת יציבה מהבחינה הזאת שהיא קרוב ל2% ולא עוברת את אחוז החסימה. אם מתרגמים את זה למנדטים, זה מתקרב, זה בין 2-3 מנדטים. לגבי הסיפור של האחרים, שאנחנו לא רואים אותם בסקרים, ויכול להיות שכן יצביעו במקרה שיחליטו עד הסוף, אם היא לא תפרוש ברגע האחרון, קשה לראות את זה בסקרים מהסוג הזה, יכול להיות שיש לה סקרים שבהם הרחיבו יותר בשאלה הזאת, ואז אפשר לראות אנשים שאומרים, אם אנחנו נדע שאיילת שקד לא תפרוש ברגע האחרון, בכל זאת מצביע עבורה, יש לה בעיה מהבחינה הזאת, שלא רק בסקר שלנו, לא רק בסקרים שלנו, בסקרים של כמעט כל מה שמתפרסם, היא לא עוברת את אחוז המשימה, וזה השיקול עבור המצביעים, האם ללכת עד הסוף, או לא ללכת להצביע לה.
אוקיי, עכשיו בוא, עוד שאלה אחת ששאלת, מצטרף אלינו קודם כל ברק סרי, שלום לך ברק. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. תצטרף אלינו בדיוק לשאלה המעניינת הזאת שנשאלת על ידי, נשאלת לבוחרי המחנה הממלכתי, לשיתוף פעולה עם נתניהו, שימו לב לשאלה הזאת, האם אתה מסכים שלאחר הבחירות תצטרף המפלגה שעבורה הצבעת לממשלות אחרות עם הליכוד? אז שימו לב למצביעי המחנה הממלכתי, 55% אומרים שהם לא יסכימו, כן? הנה, אתם רואים. יסכימו, סליחה, 55% יסכימו, 30 לא יסכימו בכל מקרה, 8 לא יודעים וכן הלאה וכן הלאה. כך שאנחנו רואים בקרב מצביעי המחנה הממלכתי הסכמה לישיבה ביחד עם נתניהו. לדעתך זה חלק גם מהמחשבות של בני גנץ, ברק? קודם כל זה הנתון הכי מפתיע, אתה יודע, נהוג לחשוב שמצביעי גנץ בגלגולים הקודמים שלו לא סלחו לו על ההליכה לממשלה עם נתניהו, ואני מזכיר לך שלפני הבחירות האחרונות, עד חודש לפני, הוא היה עמוק מתחת לאחוז החסימה, ואז הוא התחיל ככה לעלות עד עד, מה שנקרא, נתנו לו צ'אנס נוסף ומחלו לו על זה שהוא לקח את המנדטים שלהם והכתיר את בנימין נתניהו, הוא השתתף בממשלתו. ולכן הנתון הזה מאוד מאוד מעניין, כי הרי הטענה היא שהפעם אין שום סיכוי שגנץ יחבור לנתניהו, כי הפעם הציבור שלו, הבוחרים שלו, שרובם מהמרכז שמאל, מפאיניקים ותיקים, רביניסטים ותיקים, לא יסלחו לו, ואנחנו רואים שזה באמת מעניין, 55% מהציבור שלו, מהבוחרים שלו, מסכימים לממשלה שגנץ ראשון ראש ממשלה, כן. ונתניהו שני. זה כמובן קשור לחוסר האמון שלהם לתת עוד פעם לנתניהו להיות הראשון ברוטציה, אבל זה נתון מאוד מאוד מעניין. זה, אני אגיד לך יותר מזה, אם אלה יהיו הנתונים לאורך זמן, זה יכול גם להצדיק שיתוף פעולה של גנץ עם נתניהו ביום שאחרי. أو, זהו, בדיוק זאת השאלה בסוף, על השיתוף הפעולה הזה ביום שאחרי. אנחנו רואים דברים דומים בעוד מפלגות מנחם, או שרק כאן, כמו שאומר ברק, זה הנתון המפתיע? אנחנו רואים למשל הבדל מאוד מובהק בין ההתנהגות של מצביעי המחנה הממלכתי למצביעי יש עתיד. מצביעי המחנה הממלכתי, כמו שראינו, 55% מהם מוכנים בתנאי שגנץ יהיה ראשון. מצביעי יש עתיד, 55% מהם לא מוכנים בשום תנאי לשותפות עם נתניהו, זאת אומרת, יש הבדל מאוד מובהק. זה נתון הרבה יותר, הרבה יותר ככה הגיוני ואופייני למצביעי המרכז שמאל בכללותם, שרובם לא מוכנים לשמוע. אני חושב שמצביעי המחנה הממלכתי קולטים את הניואנסים בין השורות של האמירות של בני גנץ, או השאיפה שלו לראשות ממשלה בכל תנאי, וכאילו רוצים, הייתי אומר, הם רוצים להפסיק את המעגל הזה של הבחירות החוזרות הנשנות, ואם המחיר הזה של נתניהו שני וגנץ ראשון, אז חלק אנחנו רואים לכבד מהם, למשל רובם, מוכנים לקחת את זה. כן, בהחלט מעניין. ברק סרי, עוד מה שנקרא תובנה שלך, אנחנו מתקרבים, אנחנו ממש אוטוטו חודש לבחירות. דיברנו קודם על איילת שקד, אבל אולי יש לך תובנה אחרת. עזוב איילת שקד. כמה תובנות לפני. אני כמעט משוכנע שמעכשיו עד הבחירות, משהו כמו 5 שבועות, אלה יהיו מספרי גוש נתניהו, בין 59 לגג 61. זה יותר יהיה בכיוון 59-60, אתמול סקר של מנו גבע בערוץ 12 היה 59, ואין למעשה הבדל גדול, זה בטעות הדגימה בין 59 ל-60. המאמץ הגדול שנתניהו עכשיו יהיה להגדיל את אחוזי ההצבעה במאוזים שלו, לקוות שאחוזי ההצבעה במגזר הערבי יהיו רדומים, כדי להגיע כמובן ל-61 המיוחל, ואני אומר לך שאם יהיה לו 61, בניגוד למה שהרבה חושבים, הוא יקים ממשלה של 61, לדעתי לא יפנה לגנץ ולא יפנה לאף אחד. וואלה. ועם ה-61 האלה יעשה כל מאמץ להמשיך כמה שיותר. אתה יודע, אני מזכיר לך שבשנת 2015 הוא יקים ממשלה עם 61 והחזיק איתה מעמד שנה וחצי. ולכן כל הספקולציות שאם הוא יקים 61, הוא יפנה לפה, יפנה לשם, לדעתי לא יפנה. ויותר מזה, אם תוצאות הבחירות יהיו 59 לגוש נתניהו, 57 לגוש המתנגד לנתניהו. נלך לבחירות. 4 מנדטים למשותפת, לא תלך לבחירות. יהיה תוך כמה ימים ממשלה
בראשות לפיד, עם תמיכה של המשותפת מבחוץ, וככה הם יתגלגלו. עכשיו, תשאל אותי איך הם יחזיקו מעמד במבצע בעזה או בג'ני, לא יחזיקו, אבל אתה יודע, יתגלגלו כמה חודשים, ואולי נלך למחות נוספות, אבל להערכתי זה מה שיהיה. מנחם לזר, פאנס פוליטיקס, ברק סרי, תודה רבה לשניכם. תודה לכם, וצהריים טובים. צהריים טובים. טוב, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על מה שקורה לא רחוק מכאן, ממש בהמשך המסדרון שלנו, באודיטוריום כאן, בכנסת, וזה אלה הדיונים על פסילת המפלגות, בלד ורעם. זה הדיון עכשיו, מדברים על רעם, על כך ועוד אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לשניים, נדב ולמלך שלנו, ויובל סגב, גלי צהל, שלום לשניכם. שלום, יניר. שלום, שלום. טוב, מילה שלכם על הסקר, או ש... כן, אפשר, תראה מה קורה בסקר הזה. אנחנו רואים כאן איזה סרטוט של מגמה. בשבוע השני, כמו בשבוע שעבר, הסקר נראה את אותו סקר, למעט עלייה של הציונות הדתית, סמוטריץ' ובן גביר, על חשבון הליכוד, צריך לומר. זאת אומרת, אתה רואה שיש שינוי קל מאוד, אבל בתוך הגושים. אתה לא רואה שינוי שמגיע מגוש לגוש, שזה כאמור, אנחנו מדברים על זה ויודעים, זה כמעט ולא יקרה, זה אפסי. זאת אומרת, הגושים משתנים בתוך הגוש עצמו, ו... לכן במידה ממש שיותר מעניין, אני חושב, זה באמת הנתונים ששאלתם, וזה שאלות שלא נשאלות הרבה, לגבי ההסכמה, הגמישות של מצביעי המפלגות השונות באשר לישיבה עם מפלגות מהצד השני, למשל, 25% ממצביעי הליכוד מוכנים לשבת תחת בני גנץ כדי להקים ממשלה, זו כמות לא קטנה, וגם הרבה מהמצביעים של לפיד מוכנים להתגמש, 83% אם אני לא טועה, מוכנים להתגמש ולשבת תחת גנץ, גם כשהוא מפלגה קטנה בהרבה, העיקר להקים קואליציה. אז יש כאן כמה וכמה נתונים, רואים שהציבור מוכן לעשות פשרות די מרחיקות לכת, לוותר על המנהיגים שלו, לוותר אפילו על הגוש שלו באחוזים לא קטנים, העיקר להקים ממשלה. אוקיי. טוב, בוא נדבר עכשיו על פסילת בלד. קודם כל עכשיו רעם. כן, ממש בשעה הזאת הדיון הוא בנושא רעם. האם לפסול אותה? היועץ המשפטי ממש יורד מהדוכן עכשיו, היועץ המשפטי לממשלה, ואומרים, קיבלנו את העתירות, אין כאן שום ראיות לפסילתה של רעם, ולכן עמדת היועצת המשפטית לממשלה, עורכת הדין גלי בהרב מיהר היניר, זה שאין עילה לפסול לא את בלד ולא את רעם, אבל כאמור עכשיו הדיון על רעם. קודם לכן הוצגו הטענות למה צריך לפסול, של עותרים, גם ארגון עדכן וגם פורום המשפחות השכולות. יותר מאוחר תהיה הצבעה על רם, לא צפויה להיות הצבעה דרמטית, כמובן לא צפויה להיפסל רם. מאוחר יותר לאחר מכן, בסביב השעה 6:30, צפויה להתקיים הצבעה על בלד, שם יניר מסתמן רוב לפסילתה של בלד. צריך לזכור, ועדת הבחירות זו ועדת פוליטית לכל דבר, היא מורכבת מנציגי העשיות השונות, יש רוב לפסילתה של בלד, החל מ אנשי כחול לבן, המחנה הממלכתי שיש כאלו, שירלי פינטו ומתן כהנה, נציגים של תקווה חדשה, נציגים של הבית היהודי, נציגים של ישראל ביתנו, כל אלה יצביעו בעד. אבל לא של הליכוד. נכון, התנגדו חברי הרשימה המשותפת לשעבר וגם מרץ, ושים לב, גוש הימין, שהיית מצפה שיתמכו בפסילה שכזו, כי אנחנו שומעים אותם מכאן אצלנו ברעיונות, שמדברים שצריך לפסול, הם לא נמצאים בדיון, נהדרים ממנו. כן, טוב. עוד דבר אחד ברשותכם. הבא ונדבר על עמיחי שיקלי, נרחיב מיד עליו את הדיבור עוד. קודם כל בוא נשמע דברים שהוא אומר אתמול בעכשיו 14, הנה. את מי פוסלים? אותי פוסלים? זו פשוט הזיה שאין כדוגמתה, ואני חושב שאם אנחנו רוצים דוגמה מובהקת לפוליטיזציה של שופטי עליון, אני חושב שהיום השופט יצחק עמית הוכיח שהוא פוליטיקאי בגלימה, וההחלטה שלו היא שערורייתית, אנטי מוסרית, פוליטית, מאלף ועד תף. כן, יובל, אז אומר עמיחי שיקלי, מה שנקרא די בשליפה, מדובר בפוליטיקאי בגלימה, כך הוא מכנה את השופט עמית, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, נראה שהוא די נסער. כן, שיקלי הולך לקיצון, אפשר לומר, מבחינת האמירה שלו פה. אני יודע שגם אנשים בקמפיין הליכוד לא אהבו את האמירה הזאת, לא אהבו את העובדה ששיקלי רץ להתראיין בעודו עדיין קצת בהלם מהאירוע הזה, ואני מאמין שירגיעו אותו, ינסו לפחות להרגיע אותו בימים הקרובים, אבל יש כאן, אתה יודע, עניין ברור מבחינתם גם בשיקול טכני, אפשר לקרוא לו, של האירוע הזה. הם יודעים שהוא בסופו של דבר, והם כמפלגה צריכים להגיע עם העתירה הזאת עוד לבית המשפט העליון, לשופטי העליון, לחבריו, עמיתיו המקצועיים של השופט עמית, ולכן ללכת על אמירה כל כך קיצונית כמובן
לא יתרום לשיח שם ולפתחון הלב, למרות שאנחנו רוצים להאמין שזה לא משפיע על השופטים, אבל הם בני אדם בסופו של דבר. בכל מקרה, הסיכוי ששופטי העליון יסכימו להתערב בעניין הזה, שבסופו של דבר, אתה יודע, התקבלה החלטה שהיא יכולה להרגיש לא הוגנת, אבל טכנית, על פי החוק היבש, שהיא די עושה שכל בסופו של דבר, והצטרכו לראות מה עושים עם האירוע הזה בליכוד. כן ימשיכו להילחם לטובתו של שיקלי, הם רואים אצלם בסקרים הפנימיים שזה חשוב למצביעים שלהם, התמיכה הזאת הבלתי מסויגת ממנו, דיווחנו הבוקר שהם גם מבטיחים לו איזשהו תפקיד שר, אם הם יהיו אלה שיקימו את הממשלה הבאה, אבל מדובר כאן בכאב ראש לא קטן, שכמובן תפס אותם בהפתעה. יובל שגב, גלי צהל, נדב אלימלך, ערוץ כנסת, תודה רבה לשניכם. תודה, תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר עם מי שחוללה את האירוע, אפשר לומר במידה כזו או אחרת, חברת הכנסת גבי לסקי ממרץ, שהגישה הלכה למעשה את העתירה לוועדת הבחירות המרכזית, לפסול את שיקלי. שלום. שלום. טוב, הופתעת אגב מההחלטה של השופט עמית? האמת היא שלא, כי החוק מאוד מאוד ברור, והעובדות מאוד ברורות, ולכן אני חושבת שזו ההחלטה כמעט היחידה שאפשר היה לקבל. לכן לא הופתעתי. אין פה שמחה להעיד, אבל אין פה הפתעה. אני לא יודע אם אין שמחה להעיד, בכל זאת, זה הדמות אולי שהכי סיפחה את הקואליציה מימה הראשון, היה חבר הכנסת לשעבר עמיחי שיקלי, אבל בואו נדבר באמת בעניין הזה, כי בכל זאת יש כמה וכמה סייגים. הרי אומר, כותב השופט עמית בפסק הדין שלו, על כך שבעצם ההתפטרות של שיקלי בנקודה ההיא, בנקודה הזאת, הייתה כבר מאוחרת מאוד. הוא מדבר על כך שהגיש ערעור 50 ימים לאחר שוועדת הכנסת... 49. 49, תודה על התיקון. לאחר שוועדת הכנסת הכריזה על הפרשתו, וקיבל את פסק הדין מהמחוזי רק 30 ימים לאחר מכן, כלומר 80 ימים מאותו הרגע, ורק אז התפטר. אבל אני רוצה לשאול אותך, גם כעורכת דין, אם יש לבן אדם זכות להרער, למה לא להתפטר כבר עכשיו, ואולי כשהדבר יתהפך, לא יוכל לחזור אחר כך לכנסת? תראה, יש למעשה במשפטית, נקרא לזה, יש מה שנקרא צו מניע. כלומר, מי שמגיש את הערר יכול גם לפנות לבית המשפט ולבקש שההחלטה לא תיכנס לתוקף עד מתן ההחלטה בערר. הוא נמנע, עורכי דינו נמנעו מלעשות כן. ואני רוצה להזכיר לכם, למשל, חבר הכנסת נודלמן בזמנו, ממש אחרי ההחלטה של ועדת הכנסת, ממש למחרת הגיש כבר את הערר, והגיש בקשה מהסוג הזה. כלומר, יש... הוא התפטר מיד? כן, הוא הגיש את הערר, והגיש בקשה לצו מניע שההחלטה של ההתפטרות לא תיכנס לתוקף עד למתן החלטה. כלומר, יש כלים משפטיים כדי למנוע את המצב הזה, והוא בחר לא להשתמש באותם כלים. בשאלה אם הוא בחר לא להשתמש באותם כלים, האם מראש הדבר אומר שהדרך שבה הוא פעל היא דרך שהיא, לא יודע אם אינה חוקית, אבל מהותית פוגעת בהפרשה, מכיוון שאין איזשהו זמן קבוע שאומר עד מתי אפשר להגיש את הערר, אלא הם הולכים על פי דין הסדר האזרחי שמדבר על 60 ימים. כן, אבל החוק בעצם, חוק יסוד הכנסת הוא מאוד ברור בעניין הזה. החוק קובע שמי שפרש מסיעתו חייב להתפטר מהכנסת בסמוך לפרישתו כדי שיוכל להתמודד בסיעה קיימת בכנסת. ולמעשה, עמיחי שיקלי בחר, א', לא להתפטר בסמוך, ושתיים, הוא בחר גם כשהוא הגיש את הערר בזמן ארוך מאחר הפרישה, הוא גם לא ביקש למנוע את הצעד הזה. כלומר, יש לנו פה, מי שפגע בשיקלי למעשה, זה היה שיקלי. כי הוא יכול היה להתפטר ולהתמודד בליכוד, או יכול היה לא להתפטר ולהתמודד בסיעה. אבל הלכה למעשה, סליחה שאני, מה שנקרא, חופר בעניין, אם היה גם מגיש את הצו מניעה, הוא עדיין היה ממשיך לחיין כחבר כנסת, ויכל להמשיך להצביע נגד הקואליציה כאוות נפשו. נכון, אבל אז גם היה, מטבע הדברים, היה צריך לבקש גם דיון דחוף בערר שלו. כל הדברים האלה לא נעשו. הוא המשיך לפעול כאילו שהוא לא פרש, כאילו שאין לזה השלכות. ולמעשה, מי שמצפצף על החוק לא יכול לדרוש לאחר מכן שהחוק יעמוד לצידו. עכשיו, בוא נדבר רגע על החלטה של בית המשפט המחוזי, שבעצם מקבלת סוג של הצעה שמגיעה מהייעוץ המשפטי של הכנסת, על כך ששיקלי ימשוך את הערר שלו, כלומר יקבל את דין ועדת הכנסת שהפרישה אותו, אבל יוכל להתפטר ממש בסמוך להחלטה הזאת, או אי ההחלטה יותר נכון, סוף הדיון בבית המשפט המחוזי. כלומר, זה כתוב ממש בהחלטה של בית המשפט המחוזי, שאומר שזה ייחשב כסמוך
להתפטרות. אז מה, בית המשפט המחוזי לא יודע שאין לו סמכות להחליט דברים אז כאלה? אז קודם כל, לא היה דיון בשאלה הזאת בכלל. נכון. מה זה סמוך ומה זה לא סמוך. לכן אז זה נכתב בסוף היה, בהחלטה. אי אפשר היה לקבל החלטה. אבל במהלך הדיון, וכפי שהייעוץ המשפטי לכנסת גם ביקש לתקן את הפרוטוקול, כי זה לא מופיע לפרוטוקול, במהלך הדיון ממש נאמר שההחלטה הזו אינה כובלת את ידיה של ועדת הבחירות. כלומר, כמו שכל אחד יודע שמגיע לבית המשפט ומגיע לפשרה או להסכם טיעון, להסדר טיעון עם הפרקליטות או עם המשטרה, יודע שההסדר הזה אינו כובל את ידיו של בית המשפט. אז אותו דבר פה. אז או שהוא קיבל ייעוץ משפטי לא נכון, או שהוא היה, או שהוא חשב שהוא מעל החוק, כמו שהוא כבר פעל זמן רב לאחר מכן. ולכן שוב, מי שפגע בשיקלי זה היה שיקלי עצמו. את חושבת שבית המשפט העליון יהפוך את ההחלטה של השופט עמית? כאמור, אני חושבת שהעובדות... יש סיכוי כזה? בוא נשאל כך. תראה, יש סיכוי, יש סיכוי כזה, אני חושבת שסיכוי הוא קטן מאוד, החלטה היא מאוד, מאוד מפורטת, והחוק גם מאוד ברור, ויש גם תקדימים מהעבר שקובעים מתי זה כבר זמן ארוך מדי, ושיקלי באופן קבוע הצביע נגד העשייה שלו, גם לאחרי פרישתו, ואני חושבת שהדברים נכתבו בהחלטה של השופט עמית, ואני לא חושבת שבית המשפט יתערב. אלא, עכשיו כל אלה שמסיתים נגד בית המשפט, פתאום רוצים בית משפט אקטיביסטי, שכן יהפוך החלטות שלטוניות, אבל אני כבר לא מתפלא. טוב, זה עניין, זה כבר כאמור עניין של נוחות, מה שנקרא. אם זה משרת אותך, זה בסדר, ואם לא. כל ההסתה נגד בית המשפט, בדיוק אמרת, זה עניין של נוחות, זה עניין של פוזיציה, כדי, במקרה הזה, כדי לאפשר לו, כדי להפחיד את בית המשפט, כדי לאפשר לו להתמודד עליו שהוא עבר על החוק. אז ההסתה היא חמורה ביותר. גם שמענו את נשיא המדינה סוף סוף מתבטא בענייני האלימות וההסתה. אגב, זה היה מספיק אחד בעינייך? לא, אני חושבת שאפשר להגיד את הדברים באופן חד. כלומר, ציפית שיגיד את הדברים בצורה יותר ברורה? כן, גם הוא, אבל דרך אגב, אני גם עדיין יש לי ציפיות מראש האופוזיציה שגם הוא יגיד את הדברים האלה באופן חד משמעית ושייצא כנגד האלימות של... את ביקשת שיפתחו את השופט עמית בעקבות הביקורת הזו? כן, אנחנו קיבלנו, ראיתי... עד כדי כך? אני חושבת שכפי שראינו בגשרים לאחרונה, מילים, הסתה, כללות ברשתות החברתיות אחר כך הופכות למעשים ולאלימות פיזית של ממש, וכרגע אני חושבת שהדמוקרטיה שלנו באמת בסכנה, בגלל שמי שאחראי להסתה לא מבקש מהמחנה שלו לעצור אותו. אוקיי. חברת הכנסת גבי לסקי מרץ, מי שהגישה את העתירה לפסילתו של שיקלי מה שקרה בשלב זה על ידי ועדת הבחירות המרכזית, גם התקבלה. נראה מה יקרה בעליון. מתי הדיון אגב בעליון? עדיין לא הגישו את העתירה, אז נראה אם הם יגישו, וסביר להניח שבמהלך השבוע הבא. יש לי תחושה שהם יגישו. גבי לסקי, תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה, כאמור, לא רחוק מכאן, בהמשך המסדרון, ועדת הבחירות המרכזית, ממשיכה לדון, זאת התקופה דרך אגב, ממשיכה לדון בענייני הפסילות. עכשיו דנים בנושא פסילתה של רע"מ, מפלגתו של מנסור עבאס. בהמשך היום, בסביבות השעה 5 אחר הצהריים, יחלו לדון בסוגיית הפסילה של בל"ד. הרבה מאוד טענות יש כלפי מפלגת בל"ד, ולמה בינתיים, בשלב הזה לפחות, אנחנו מבינים שהיועצת המשפטית לממשלה אומרת שאין עילה לפסילתם, ובכל זאת, המחנה הממלכתי, שהוא מוגדר חלק מגוש המרכז-שמאל, הולך להצביע בעד הפסילה. אנחנו אומרים עכשיו שלום ליושב ראש המפלגה, סמי אבו שחאדה, שלום. שלום וברכה. טוב, אז הדיון שלכם מתי? באזור השעה 5, נכון? חמש. חמש. לדעתך, כמו שאתה רואה את הדברים, יש סיכוי להפוך את ההחלטה שנראית כבר די סגורה, לפחות על פי האצבעות שסופרים, שיהיה בעד פסילתה של המפלגה שלך? אני לא יודע אם אפשר להפוך את ההחלטה, אבל אני פשוט לא מתרגש מההחלטה הזאת, כי אנחנו יודעים, כמו שזה היה גם בעבר, גם היום הדיון הוא לא דיון ענייני. אין פה איזשהו דיון ענייני וועדה מקצועית שדנה בפסילתה של בל"ד. כמו שזה היה באופן היסטורי, יש דיונים פוליטיים. וההחלטות הן החלטות פוליטיות, וגנץ, כמי שרוצה לקרוץ יותר ימינה ולהגיד לימין הקיצוני שהוא נמצא שם, רוצה להגיד להם שהוא מאוד מיוחד, והוא יותר קיצוני, והוא יותר פשיסט, ולכן הוא רוצה לפסול את המפלגה היחידה שנאבקת למען מדינת כל אזרחיה, ולמען צדק ושוויון לכל האזרחים. זהו, תראה, הטענה לא, ש... לא מפתיע אותי שגנץ הוא שם, הרי מי שאחראי הרצח ילד בן שבע היום בבית לחם, אני לא
לא מפתיע אותי שהוא... בני גנץ אחראי לרצח של ילד בן שבע. כל שר ביטחון שאחראי... כל למי שלא יודע, על פי במשרד הבריאות הפלסטיני, ילד שהיה, על פי העדות שלהם, בסוג של מרדף, עם צהל, נפל מאחד הבניינים ומת, כן. כן. האמת שזה, אם החברה לא הייתה מאבדת לגמרי את האנושיות שלה, המקרה הטרגי הזה של ילד בן שבע, שצבא רודף אחריו, והוא... נופל ומת, היה עושה הרבה יותר דיל וחשבון. אין ספק שזה מקרה עצוב בכל מקרה, ולא משנה מה הנסיבות. בחברה אנושית, ואני מניח שהם אפילו באותה חברה, לצערי הרב, אנחנו יודעים, אני לא מניח, שאם זה היה אותו מקרה, והקורבן היה יהודי, היינו רואים גם תקשורת אחרת, וגם הודעות שונות מכל הפוליטיקאים לתקשורת, וגם דיון אחר בחברה. טוב. לצערנו הרב, ועל זה בדיוק אנחנו נאבקים בבל. בוא נגיד שאנחנו מצרים בוודאי, ומביאים צער על מותו של כל ילד, אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק את הפרטים, ומה קרה שם, ואיך זה היה, ודברים האלה צריכים להתברר, כמו שראינו גם במקרים אחרים, בסוף הדברים מתבררים, אבל אני רוצה לחזור ברשותך, חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, אל בלד. תראה, ההיסטוריה של בלד, איך נאמר, היא לא היסטוריה שמסייעת לכם בעניין הזה, בין אם הדיון הוא דיון פוליטי בוועדה, ואני מסכים איתך שהוא דיון פוליטי, גם אז מפשרה, וגם בסל רטס, וגם חנין זועבי, כולם פעלו בצורה כזו או אחרת נגד מדינת ישראל, בהיבטים אחרים, חלקם גם הורשעו בכך, אלא חלקם היה רק חשד לגביו. זאת אומרת, אתה מבין, הקייסבורג לגבי בלד וההתנהלות שלה, הוא קייס די מבוסס, בלי קשר לדיון הפוליטי. תשמע, ללא ספק, בלד מעמידה את החברה הישראלית והמערכת הפוליטית הישראלית במצב קשה במיוחד. וגם את החוק הישראלי, אני חייב להגיד בלד, לך. לא, בחוק הישראלי, האמת שאנחנו תמיד עוברים בעליון, יש לנו כבר... לא, לא מדבר על הפסילה. העניין. אבל העובדה שבאסל רטס הוא שעה, הוא היה דמות דומיננטית. אני אסיים את המשפט, תגיד מה שאתה. בבקשה. ללא ספק שרעיון מדינת כל אזרחיה, שמבוסס על צדק ושוויון לכל האזרחים, מביך את המדינה היהודית, שרוצה עליונות יהודית. עכשיו רוצה ברובה הגדול עליונות יהודית. הוא רוצה להעדיף יהודים. עלינו אנחנו, האוכלוסייה הילידית של המקום. המערכת הפוליטית לא רואה בזה שום פסול. יש תמיכה בגזענות הזאת מקיר לקיר. ברור שאנחנו יוצאים נגד הקונסנזוס. הרי בלד הוקמה מההתחלה נגד הקונסנזוס הגזעני, ובעד בניית חברה ומדינה יותר מתוקנת ויותר צודקת לכל האזרחים. וזה מצדיק גם עבירה. וככה אנחנו גם קוראים לפרויקט. הפרויקט נקרא מדינת כל אזרחיה. עבירה כסף משחד, זה מצדיק עבירה על החוק? אין שום קשר בין זה לבין עבירה על החוק. אבל אין שום קשר. יגיד לך בסל רטס, הוא נלחם עבור מי שהוא רואה כלוחמי חופש, כשהכניס להם פלאפונים. שנייה. זה נגד החוק, אתה מכיר? לא, אני שואל אותך ברצינות. אני גם מדבר בשיא הרצינות. בבקשה. אתה עכשיו מסית את הדיון. אני איתך עכשיו... אתה אומר, המטרות שלנו היא להציג את האפשרות של מדינת כל אזרחי. אני שואל אותך, אם עבור המטרות האלה, אפשר גם לעבור על החוק של המדינה היהודית והדמוקרטית, שאתה לא מסכים לה? אם הייתי עובר על החוק, לא הייתי עכשיו יושב ליד. לא אתה, אבל חבריך למפלגה בעבר. חבריי למפלגה בעבר, זה כבר בעבר. עכשיו אתה מדבר איתי ואנחנו דנים על הפסילה של בלד עכשיו על ידי אנשים שלא מוכרים, אבל מגיע עכשיו מי שאח... כל הדיון הזה בחברה מתוקנת היה דיון הזוי. תאר לעצמך שמי שנאבק למען צדק, שוויון, זכויות אדם ודברים בסיסיים הומניטריים צריך לבוא ולהצזיק את עצמו תמיד. מי שתומך בכיבוש, במצור, בדיכוי של עם אחר, בחוקים גזעניים למיניהם שלא מביישים שום משטר גזעני, נחשב כמתון בחברה הזאת. זה פשוט... מצב שהוא, אדם... אני קשה לי להבין כן, אותו. אבל יש תחושה לא פעם ולא פעמיים, חבר הכנסת אבו שחאדה, שהדאגה שלך לזכויות האדם נעצרות כאשר מדברים למשל על יהודים. חס וחלילה. השאלה שלי למשל. חס וחלילה. האם, לא. זה טיעון חמור ביותר מה שאמרת. לשאול, אז אני אתן לך דוגמה. אנחנו בבלד, אז תן לי לשאול לא רק אני, לא רק אני. בבלד אף פעם לא סופרים בני אדם לפי איך שהם מתפללים. מצוין. אז אני רוצה לשאול את השאלה. זה לא מכובד מה שאמרת. כאשר אדם נוטל נשק ויוצא לפגוע בחיילים למשל. איך אתה רואה את זה, פלסטיני? אני רואה את האחריות על הכיבוש, ואני אומר שהכיבוש מייצר קורבנות משני הצדדים, ובשביל לעצור את כל הדבר הזה שאני מתנגד אליו,
אוקיי? צריך להפסיק את הכיבוש. אני מסכים איתך לגמרי שישנו מצב לא תקין, ואני בבלד מציע לו גם פתרון. המצב הלא תקין הזה... אתה יכול להאשים את הכיבוש, זה בסדר. אני שואל אותך על האדם הספציפי שלוקח את הנשק והולך לרחובה של עיר כדי לפגוע באנשים. אבל אני לא... לדעתך, זה... עזוב, עזוב, אתה מאשים את הכיבוש כמטריה. אני שואל אותך על האדם הזה. האדם הזה הוא פושע, הוא טרוריסט. זאת השאלה שלי. אתה מבקש ממני להוציא מקרה ספציפי מהקונטקסט. הלוואי וזה היה ספציפי. כי ככה. זה מקרה מאוד נפוץ לצערי הרב. כי ככה פשוט יותר נוח לך להתמודד עם איזשהו מקרה. ממש לא, אני מנסה לשאול. ואז לשכוח שמה שמייצר את כל הדברים האלה, זה דבר הרבה יותר חמור. אין שום בעיה. אם המושגים הם מושגים... אני שואל אותך בכל זאת. לא. הרי על זאת השאלה היא בסוף, אם אתם חותרים תחת מדינת יהודית ודמוקרטית, הרי אתה אין לך בעיה עם זה, כי אתה אומר, מדינת כל אזרחיה. אז אין לך בעיה שיגידו שאתה לא בעד מדינה יהודית ודמוקרטית, זה מקובל עליך, ויש סעיף כזה. אתה כופה עליי את הסעיף... סעיף שבע? לא, אתה כופה עליי את הלקסיקון שלך. למה את הלקסיקון שלי? אני אגיד לך למה. זאת העילה לפסילה. אני אגיד לך למה. כי מבחינתי, אני כבלד, אני חושב שיהודית ודמוקרטית זה אוקסימורון, זה לא הולך ביחד. זה יכול להיות או יהודית או דמוקרטית. ואז אני גם מציע פתרון, שהוא יותר טוב לכל האזרחים, גם היהודים וגם הערבים. תשמע, אחד הדברים הבאמת קשים בדבר הזה, זה היהודים שנאבקו למען שוויון כבר במאה ה-19 באירופה. ברגע שהקימו את המדינה שלהם, הפכו למתנגדים לשוויון. קשה להבין את זה. אז שאלה אחרונה. השיח הפוליטי שלהם במאה ה-19 היה יותר מתקדם. אני אנסה שאלה אחרונה בכל זאת ספציפית, אם יהודי נוטלת נשקו ונכנס לכפר ויורה באזרחים, זה טרור? כל מקרה, אוקיי, שאנחנו מדברים עליו, כשאנחנו מוציאים אותו מהקונטקסט, אנחנו פשוט ככה מתאים את הציבור. פושע שהלך ועשה שוד מזוין, זה טרור, גם זה טרור. תלוי מה אתה רואה. ולכן זה בדיוק מה שאתה השבת, זה מה שנכון. ולכן אני חושב שההכללות הן תמיד תמיד בעייתיות, ואני חושב שגם לא נכון כשבאים ודנים בנושא מסוים ומוציאים אותו מהקונטקסט, זה גם יביא לדיון פשוט לא מדויק ויתעיית הציבור. אוקיי, יושב ראש בלד, סמי אבו שחאדה, הדיון בשעה 5, אתם מוזמנים לצפות בזה גם דרכנו. ההצגה היא בשעה 5, האמת, זה לא דיון ענייני שאף אחד לא יצפה ליותר מדי. ההצגה הפוליטית תהיה ב-5. זה אחלה פרומו דרך אגב. תודה רבה. סמי אבו שחאדה, תודה רבה. תודה. טוב, עכשיו אנחנו לעניין אחר לגמרי, יוקר המחיה, שמגיע עכשיו גם לנקודה כואבת, כי זה אחד המוצרים הפופולריים ביותר בישראל בחורף, ובכלל, הקרמבו, כן, כן, יוניליבר, שהיא היבואנית הרשמית של העניין הזה, מתכנת, או אולי הבלעדית, מתכנת להעלות את מחירו בשיעור חד ומאיימת, לא לספק את הסחורה לרשתות השיווק אם הם לא יאשרו את עליית המחירים, כמו שהם עשו, אתם זוכרים, שלא הסכימו לעליות שדרשו יוניליבר? מצטרפת אלינו עכשיו עינב קרנר, כתבת הצרכנות של גלי צהל. שלום עינב. שלום יניר, אז בוא נעשה ככה סדר בדברים. יוניליבר כבר הודיע לפני כחודש על העלאת מחירים, בשיעור חד יש לומר, שלחה לרשתות, על כל מוצרי החברה, בשתי פעימות. הראשון זה באמת, הראשונה זה באחד באוקטובר, שזה ממש, ממש מעבר לפינה בעוד ימים ספורים. הקרמבו יעלה לראשונה, ובנובמבר יעלו כל המוצרים. כרגע לפי שעה יוניליבר לא מתכוונת לחזור בה, על אף שהרשתות כבר הודיעו שהן לא תמשכנה לרכוש את המוצרים של החברה, ושהן לא יסכימו, סליחה, לא שהן לא תמשכנה לרכוש, סליחה, שהן לא תסכמנה להעלאת המחירים, אבל כרגע נכון לשעה זו יניר, יוניליבר לא מתכוונת לחזור בה, ההצעה ומה שהיא אמרה לגבי העלאת המחירים עדיין בתוקף, וזה הולך להיות קרב מאוד מעניין. אנחנו מדברים על הקרמבו שהוא מאוד סמלי, גם מבחינת נתח השוק המאוד מאוד... אבל עינב, רגע, אני רוצה שאתה, יש, כאילו, זה הקרמבו שאנחנו רואים עכשיו שחברת שטראוס, אני חושב, אם אני לא טועה. נכון, יוניליבר... כן, עובדת עם שטראוס. לא, בוודאי, אבל אני אומר, יש עוד מה שנקרא קרמבוים מתחרים, לא מאוד מוכרים. נכון, אבל זה בדיוק השאלה הגדולה. עכשיו, יש לך את פלדמן שהוא השני בקטגוריה, סליחה, יש גם מטריו ויש עוד איזשהו יצרן קטן יותר. אבל תראה, כשחברה כמו יוניליבר מחזיקה בנתח שוק של יותר מ-60% אז בוא נלך לקנות קרמבו של פלדמן או של אחרים. אני מסכימה איתך
לחלוטין, אנחנו ראינו את זה בכל מיני מוצרים, אבל לכן השאלה, תראה, יש לך מוצרים שאם הצרכנים יבואו ויגידו, אין בעיה, אני מנסה את הקרמבו של פלמן למשל, או אני מנסה את הקרמבו של ריו, או שאני אפילו מבטל גם על הקרמבו, בוא לא נתבלבל, אנחנו לא מדברים פה על איזה מוצר שהוא יסוד, מוצר חובה, אנחנו מדברים על מותרות, ולכן כן אפשר להתנסות במוצרים אחרים, ולפעמים אנחנו גם נגלה שהם יותר זולים, והטעם שלהם אפילו יותר טעים, לפחות מכאלה שהתנסו וטעמו. אני באופן כללי לא אוכלת קרמבו, אז אני לא יכולה להגיד לך על עצמי. כשהייתי קטנה הייתי אוכלת קרמבו, היום אי אפשר לאכול הרבה, בכלל קרמבו. זה נכון. מסיבות אחרות, לא כי זה לא טעים. בדיוק, קשה להוריד את זה אחר כך, אבל אני אומרת שלצרכנים יש פה המון כוח, אבל כן צריך לראות מה יקרה. תראה, יש פה שתי שאלות. האם יוניליבר תתקפל ביום ראשון? לא תהיה סחורה, הרשתות לא יסכימו להעלאת המחיר, לא יהיו סחורות של קרמבו ברשתות, ואז נראה מה קורה. אם הצרכנים יסתגלו לעצמם הרגלים חדשים, ויראו, אפשר גם עם תחליפים, אז יכול להיות שזה לא כזה נורא, ואולי יבטרו עליו קרמבו של יוניליבר. כן. אבל אם הצרכנים כן ירצו את הקרמבו, אני מזכירה לך מה שהיה בזמנו עם הגלידה פיסטו כזאת, איזה משהו כזה שהיה ממש בבודדים, ואנשים הסתערו על זה. יש פה מבחן צרכני, יניר, מאוד מאוד גדול, וגם מאוד מאוד חשוב. השאלה היא מי ינצח בקרב הזה, הצרכנים, יוניליבר או רשתות השיווק, ואת הדברים האלה אנחנו נוכל לדעת ביום ראשון. הכל פתוח, אגב, דיברתי גם עם רשתות השיווק במהלך היממה הזו, וכולם אמרו לי, תשמעי, הכל פתוח, הכל יכול לקרות, יש פה, יכול להיות פה קרב מאוד מעניין, אבל גם יכול להיות אכזבות ליוניליבר, אם היא כל כך תמשיך לדבוק בגישה שלה ולא להתפשר מולנו. אם מותר לי להעיד, אני חושב שזה מבחן מאוד מאוד חשוב לרשתות, ואסור להן להתקפל, כי פה בנקודה הזאת הן תוכלנה להראות שהן עומדות לטובת הצרכן, וגם אם לא יהיה את הקרמבו הספציפי הזה, יש עדיין תחליפים, כמו שאמרת, זה לא מוצר בסיסי. ואנחנו גם כמובן נעקוב, ביום ראשון נמשיך לדווח על כך. עינב קרנר, כתבת הצרכנות של גלי צהל, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, יניר, תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו לעניין הזה. תאמינו שלא חשבתי שאנחנו נתחיל פה לדבר על שחמט, אבל שימו לב. מגנוס קרלסן הוא מגדולי שחקני השחמט בשנים האחרונות, לדעתי אולי הגדול ביותר שהיה אי פעם, הוא נורווגי, אשר שולט ללא עוררין בעניין הזה, וכעת הוא מעורר סערה בעקבות שחקן אנונימי שהצליח לגבור עליו, והרב אמן טוען מצידו שמדובר ברמאות. כן, כן, שאותו בחור שעלה עכשיו ונהיה, ועלה לגדולות, פשוט מרמה. אז איך אפשר בכלל לרמות בשחמט, ואיך אילון מסק קשור גם לזה? אומרי עכשיו שלום לאביב בושינסקי, לשעבר יושב ראש איגוד השחמט, שלום. שלום יניר, אלן. ושחמטאי בעצמו, אני מעריך. נכון, כן. אפילו היה לי תקווה. עוד לעשות תיקו במשחק סימולטני עם אלוף עולם, עם קספרוב. וואלה. אבל קרלסון, כמו שאמרת, לטעמי הוא גדול שחקני תבל עבר. בדיוק. לא היה ואולי... זהו, אבל תראה, עכשיו הוא, מה שנקרא, תקנתי בטוי, מתחיל להתלכלך, כן? יש מישהו שמאיים עליו, בעיקר העלייה המטאורית של היימן, אותו שחקן לליגה של הגדולים, מי שכבר ניצח פעם אחת את קרלסון, השאלה היא, למה לטעון שהוא מרמה? יש ממש בדברים שלו? כן, הדבר ראשון, באמת יש איזושהי נהייתה לחשוב שאמני שחמט, הגדולים מכולם, הם נוטים ככה לקצת פרנויות, אתה זוכר את בובי פישר, בטע. ואפילו קספרוב שהמחשב הכחול עמוק רימה, ויש מישהו בקהל שמאפנט איזה שחקן, אבל במקרה הזה אני חושב שמה שקרלסן טוען יש לזה בסיס, אבל לא מצאו את האקדח המעשן. למרות שאומרים שאין אשן בלי אש. במקרה של ליימן, אותו שחקן שהוא אומנם רב אמן, והוא 50 בעולם, נתן איזושהי קפיצה מטאורית, בסך הכל ילד בן 19 מארצות הברית, ובאמת בטורניר בסנט לואיס, אופ, הוא ניצח את קרלסן ולא סתם ניצח אותו, גם בכלים השחורים, שזה בדרך כלל נדיר. שאלו את ליימן, איך ניצחת אותו, איך יכול להיות? הלו, קרלסן הוא גם אלוף עולם במשחקי בזק ובמשחקים מהירים. הוא אמר, באתי מוכן, ידעתי שזו הפתיחה שהוא ישחק, היה לי פוקס, בדיוק בבוקר הסתכלתי. אז פוקס ושחמט לא כל כך הולכים ביחד, ואז באמת התחיל הרחש בחש, והשיאים, כמו שאתה אמרת, הניר, בתחרות של ג'וליוס ברש, אגב, תתקיים בקרוב גם בארץ, קם קרלסן, לאחר שהוא הוגרל עוד פעם נגד אותו ניימן, אמר, נגדו אני לא משחק, קיבל הפסד טכני,
ולמרות ההפסד טכני גם ניצח את התחרות. אז זהו, הוא התחיל איתו את המשחק ואז קם אחרי מהלך אחד, ועכשיו בוא נדבר על הטענות שלו. הטענות שלו, אני מצטער שאני אומר את זה, אלה הטענות של קאסון, על כך שניימן יש לו מכשיר שמשדר לו רטט בכל פעם שיש איזשהו מהלך, כלומר יש מישהו שיושב רחוק, ולמעשה מפעיל אותו, הוא סוג של בובה. ניימן אומר, תבדקו אותי, זה לא קרה, אבל אתה אומר שיכול להיות שיש ממש בזה? כבר מכירים את התופעה הזאת שיש מצב שמשקרים בשחמט, במיוחד שהיום משחקים הרבה אונליין, אז בדרך כלל יש מצלמה על השחקן, ובמשחקים פיזיים יש אפילו מגלי מתכות, ואפילו זכוכית חד-כיוונית, כדי שלא תקבל רמזים מהקהל. במקרה של ניימן הטענה שהוא באמת שם את המכשיר הרוטט הזה באזור חלציו, אף אחד לא ראה דבר כזה, אף אחד לא יכול להוכיח שאכן היה דבר כזה, גם על פי המהלכים, כי בדרך כלל אתה יכול לראות מהלכים שבעצם המחשב נתן לך טיפים, ואז אומרים, אוקיי, פה המחשב יתערב במשחק, אז אין הוכחות לזה, אבל קרו שני מקרים בעבר שאותו ניימן פעמיים הרימה, כשהיה ילד בן 15 או 12, והוא הודה בזה, הפעם הוא אומר, לא רק שלא רימיתי, אני מוכן לשחק אפילו עירום, ותראו שאני באמת שווה מה שאני. זהו, ואז חברינו המוכר אילון מאסק, מצייץ את הציוץ הבא, ואני מצטט שוב, סליחה, כישרון מצליח לפגוע במטרה שאף אחד לא יכול, זה ציטוט כמובן, עושה רפרודוקציה לציטוט אחר, וגאון פוגע במטרה שאף אחד לא רואה אותה, כי היא עמוק בישבנו. זה אילון מאסק, שאחר כך מוחק את הציוץ הזה, אבל למעשה הוא משתתף כמו רבים ברשת בטענה, שניימן מופעל על ידי איזשהו מכשיר רטט על גופו. כן, צריך להבין שאותו רטט בסך הכל נותן לך איזה, נגיד, א' 4 או פרש ו' 3, זה בסך הכל שני סימנים קטנים שיכולים לשנות את כל המצב, וזה טיפ אחד קטן ואתה באמת יכול לנצח, אבל לא, כשמנתחים את המשחקים, לא מצאו את הדברים האלה, אבל גם קרלסן הייתה ביקורת כלפיו, אמרו בסדר, אתה טוען שהוא רימה, ורוב השחקנים הגדולים אומרים שכנראה ניימן באמת רימה, אבל מה אתה עושה ברוגז, אתה קם, עולה, עושה מסע ואתה הולך, במיוחד בתקופה שבה קרלסן אומר, תשמעו חבר'ה, אני כבר אלוף עולם, איזה 7 שנים, מיציתי, או שאני אשחק נגד איזה שחקן ממוצע איראני, או שאני פורש, כי אני רוצה אתגרים חדשים, אגב הוא אלוף בפנטסי ליג, הוא עושה קצת פוקר, ואז שאלו אותו, אז מה אתה אומר, למה אתה עשית את הדברים האלה? אז הוא אמר, תשמעו, אני אשתמש במשפט של מוריניו, אם אני אגיד מה שאני באמת חושב, אז אני אצטער על כך. אז הוא עשה את המחאה שלו, שותק, ועולם השחמט כמרקחה, אבל אני אגיד לך דבר אחד טוב, לפחות זה בכותרות. אולי צריך לתת סתירה כמו בכתבים, כדי שידברו עליהם. זהו, בדיוק. יכול להיות שזאת הדרך לעורר גם תחומים שאנשים פחות מכירים, אז כמובן שמכשיר רוטט איפשהו באזור החלציים עושה את העבודה. אביב בושינסקי, לשעבר יושב ראש איגוד השחמט, תודה רבה לך על הסיפור המוזר הזה. תודה. היה כיף, נשתמע. שלום. טוב, ועכשיו אנחנו נשארים בדברים, איך לומר, מעט משונים. בואים עכשיו שלום לרותם גולן, שלום. נכון, דברים משונים, זאת הגדרה הנכונה להיום, שלום יניר. אני לוקחת אותך עכשיו בקפיצה ישר לארצות הברית. אתה יודע, נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, הוא רגיל לחולל סנסציות או פלופים, כל מיני דברים כאלה, וגם אתמול במסיבת עיתונאים שעסקה בנושא רב, בטח שמעת, הוא חיפש וקרא בשמה של חברת הקונגרס ג'קי ולורסקי, שהיא אינה בכלל בין החיים. זה מה שהיה שם. אני רוצה להודות לכל אתכם כאן, פרינק. including bipartisan elected officials like Representative Governor, Senator Braun, Senator Booker, Representative Jackie, are you here? Where's Jackie? I didn't think she was going to be here to help make this a reality. אוי אוי אוי. כן, הנשיא ככל הנראה שכח שחברת הקונגרס נהרגה בתאונת דרכים לפני כחודש, ומהבית הלבן מסרו שהיא הייתה בראש מחשבותיו בגלל הכנס. טוב, הייתה בראש מחשבותיו, זה בטוח, אבל לפחות צריך לדעת שהיא כבר חודש לו בין החיים, וזה כמובן מעיד משהו על... הוא דואג לאיזה פדיחה אחת לכמה זמן כדי להשאיר אותנו דרוכים. בדיוק. ונשאר כבר בארצות הברית עם הזיות מסוג אחר. כמובן, אורי כאן, איין, מכה כרגע בארצות הברית, אז בישראל החזאים בדרך כלל מדווחים על התקררות קלה או התחממות קלה במעלות. בואו נראה את החזית מזג האוויר
בארצות הברית באווירת ההוריקן. See this? Melbourne, Daytona Beach, all the way up to Jacksonville. This moves 20 miles to the west and you and everyone you know are dead. All of you. Because you can't survive it. It's not possible unless you're very very lucky. And your kids die too. כן, הוא נפרד מהצופים. מה זה היה? לא ברור. מה שנקרא, בן אדם לא שומר על פסון. מה גם שבסוף זה לא הייתה, זה לא הייתה סופת אנדרו מלפני 30 שנה שחירבה שם את כל פלורידה. מה קרה? יכול שזה היה התמוטטות עצבים בשידור. ממש. אני חושב שהוא כעס על מישהו אחר, ועל הדרך הוא הכניס את הסיפור הזה. טוב, אז נמשיך עם ההוריקן. אתה בטח בתור כתב יודע, מי כמוך יודע, שהרבה פעמים שולחים כתבים לעין השערה, רק שבמקרה הזה, מה שנראה עכשיו, זה ממש באופן מילולי. הנה. Styrofoam and things like that that are like underneath the roofing, maybe in the roof. It just came flying by. All right, you know what? I think I'm just going to come in here for a second. Jim, you all right? I'm all right. I'm fine. You just can't stand up. איך הם אוהבים, איך הם אוהבים את ה... שלחו אותך פעם לאיזה משהו... כשירד שלג בירושלים יצאתי החוצה. אתה אומר שלא, לא היה כזה טירוף. היה שלג בחוץ, היה מאוד קר, אבל לא כזה. וההוריקן הבא, אני יודעת את מי לשלוח. ויניר, לרוב האנשים השפויים, איזה גביר הקיצוני הזה עושה חשק להישאר מתחת לשמיכות. אבל לא לכולם. הנה עוד פעילות לשעות הפנאי בהוריקן. כן, אז רק נגיד שזה איזושהי הצפה שקרתה כנראה בבית שלו, במדרגות, הוא החליט לעשות, לא יודעת אם להגיד לימון מהלימונד, אבל הוא פשוט הופך את הבית שלו לבריכת שחייה. רצוי לא לעשות את זה דרך... הוא מהטיטוביאדה, מה זה הדבר הזה? לשחות ככה בתוך הבית. זה קצת רצוי גם לא לעשות את זה, כי אומרים שבמים האלה יש יכול להיות גם כימיקלים, ולא ברור עוד מה שורץ בהם, אבל אתה יודע... פעילות ספורטיבית לימי הוריקן. עצוב, עצוב מאוד, אבל... עצוב, ועוד לא סיימנו עם השחייה. אם אנחנו כבר שוחים במים בלתי מזוהים, הנה, אולי עוד דבר שכדאי להיזהר ממנו, אם אתה ממש משועמם, והחלטת בכל זאת לרחוץ במי ההוריקן. בוא נראה. אז תכף תגיד לי, אתה מזהה מה קורה פה במים, אתה מזהה מה זה היצור הזה ששוחה כאן? לא. אז אוקיי, זאת חצר של מישהו בפלורידה, ומה שאתה רואה שם זה פשוט קריש. קריש הגיע לחצר. של תושב בפלורידה, ופשוט החל לשחות לו... קריש. במים, כן, אחד הדברים שנשטפו עם ההוריקן. אז אולי אם שוחים בבית או בחצר, עדיף לוודא שאין שם קרישים ששורצים גם במים. קריש בחצר. זה כן. יכול להיות שם של ספר של דוד גרוסמן. מפה ההמלצה שלוחה לדוד. כן, בדיוק. הוא קצת פוליטיקה מקומית באווירת בחירות. זה הזמן שלך עכשיו להתרגש כחתן ביום חופתך, כי ארגנתי לך קלה. לדר, אין לך פתרונות. שלושה פתרונות למשבר הדיור במדינת ישראל. איך תדאגו שכל זה יקרה? נורא פשוט. סעדי פקל. סרטון הבא, הולכים לטום קייטרינג ובוחרים די-ג'יי. כן, בדיוק. הכל בסוף מתנקז לסיפור הזה, כן, של... ואני אקפוץ לעוד אישה צעירה, הפעם האחיינית של ראש הממשלה, יאיר לפיד, שכנראה גויסה באופן וולונטרי או ספונטני לקמפיין הבחירות שלו. חתיכת כבוד להיות האחיינית של ראש הממשלה. כבוד להיות דוד שלי. הוא הכי חמוד. אני שרופה עליו, אני גאה בו, אני אוהבת אותו. דוד שלי, דודיה. אני מניח שהתשובה ברורה למי את מצפיעה בבחירות הקרובות. כן. יואו, היה לי חלום. יואו, היה לי חלום שאני מדברת עם איזו פוליטיקאית אחרת, אני מפלגה ואני אומרת לה, בינינו, היית מצביעה לדוד שלי אם הייתי יכולה, והיא כזה, כן, הלילה, אני שבעת בעיקר לי. היא שחקנית, נכון? זהו, זה הסיפור, זה היה... זה נראה קצת אווירת שואו ביזנס שם. כן, בדיוק. טוב, ונקנח עם עוד גיחה שוב לארצות הברית. אגב, דיברנו על שואו ביזנס, אז מיליוני מעריצי סרטי מארוול קיבלו אתמול בשורה ענקית, יניר, משני הכוכבים הכי גדולים מעולם הקומיקס, ריין ריינולדס שמגלם את דדפול, ויו ג'קמן, הלו וולברין. אז הנה הצצה להכרזה על שיתוף הפעולה המתקרב בין שתיים מהדמויות האהובות ביותר על המעריצים. היי. היי.
How are you? You have questions. Yes. I had a lot of questions. I'm sure you had a lot of questions, but rest assured, we're going to answer them right now. What actually happens in our film is these two... Get out there. You put the boom boom into my heart. You send my soul sky high when your loving starts. Jitterbug, you know it. Fair. יום אחד גם אני ואתה הולכים לככב באיזה סרט על גיבורי על יניר. בהחלט. תתחיל לבחור את הדמות שאתה רוצה. קודם כל, זה שסיימת באופן מוזיקלי, אני חושב שזה כבר דבר. וג'ורג' מייקל, קוב לזמר, למי שלא זה היה, לקח לי זמן רגע. רותם גולן, תודה רבה לך. תודה, יניר. טוב, ונסיים גם אנחנו באווירה טובה, כי זו התחזית. היום שמתם לב כבר נאה, עם עלייה קלה בטמפרטורות, גבוהות מעט מהממוצע לתקופה. ביום שישי תחול עלייה קלה נוספת בטמפרטורות ויעשה חם מהרגיל העונה. בשבת, לא תאמינו, עלייה נוספת בטמפרטורות ויעשה חם מהרגיל העונה התשרבי ברוב אזורי הארץ. ביום ראשון, בשעה טובה, תחול ירידה קלה בטמפרטורות, אך עדיין חם, בתקווה שזה גם יביא לירידה בטמפרטורות אי שם ביום הכיפורים. זהו, אנחנו מסיימים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אתם יכולים להמשיך ולעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות הדיגיטליות שלנו. שלכם סוף שבוע נעים, שבת שלום, להתראות.